ולא רצה להישאר בבית היא החולים. חזרה, וכמובן היה צריך לעשות משהו. היה בינינו גם כן רופא כללי. אני לא יודעת, זה סלאבה לא אמרה לי, אבל הייתה שמועה שהוא היה אחראי להיריון הזה. וסלאבה אמרה לו, תראה, אתה למדת כל כך הרבה שנים רפואה, אתה צריך לעשות משהו. הוא לא רצה, אבל היא הצליחה, היא ידעה, רופא נשים של העיירה, כשהוא הלך להסתתר, הוא השאיר אצל סלאבה את המכשירים שלו. שהיא תשמור לו אותם, היא הייתה חברה של הבת שלו. והיא הביאה לו את המכשירים, ובמרתף פינו אחד החדרים האלה, הוא עשה לה את הניתוח. אותנו הוציאו לחדר הזה, אבל ידענו שנעשה משהו, לא ידענו בדיוק מה, אבל ידענו שמשהו נעשה שם. עכשיו האירוע השני, דומה לזה, היה של זוג, אלה שהיו שם במסתור השני שהתפרצו אלינו, שם היה זוג צעיר, משפחת סובל, שהיא נכנסה להיריון. וכבר די לקראת הסוף, הרוסים התקדמו מאוד במרץ לקראתנו כבר ידענו שהשחרור הוא לא יכול להיות רחוק, אבל פתאום הם נעצרו, אני לא זוכרת הם, על הדניפר, שהוא גם כן לא רחוק מאיתנו, או עוד יותר קרוב, והיא נכנסה להיריון והיא לא גילתה שהיא בהיריון. היא לא סיפרה לאף אחד. והגיע זמן הלידה. והרוסים עוד לא הגיעו, והייתה לידה. טוב, קברו את הילד גם כן בחלק של היסודות האלה. זה ההתרחשויות. ויום אחד ברחה לנו מישהי, הייתה אחת לא בדיוק חכמה מאוד, יהודייה, שהייתה נשואה עם נוצרים. והוא הסתיר אותה שמה, אבל היא הייתה מאוד קנאית עליו, והיא החליטה יום אחד בחורף, בין 43 ל-44, היא החליטה שהוא בוגד בה והיא הולכת לתפוס אותו. זה שהחור היה פתוח והיא ברחה, ועד ששמנו לב שהיא איננה, כי זה בכל זאת קהל של אנשים, 39 איש, אבל היה לה שכל, לא, היה שלג עמוק, וראו את העקבות לאן שהיא ברחה, והחזירו אותה חזרה. הייתה התרגשות מאוד גדולה. מה עכשיו היה עוד אחד הדברים האופייניים? סלאבה הייתה בהיריון כשהיא התחתנה בינואר 43, וב-4 לאוגוסט 44 היא ילדה. את ביתה הגדולה, ואניה קראו לה. וכשאניה נולדה, סלאבה הייתה צריכה איזושהי עזרה בבית. אמא שלה התנדבה, אחותה התנדבה, לא, היא לא צריכה את אף אחד. ב-44 זה היה? ב-43. סליחה, טעיתי. הייתה צריכה איזושהי עזרה בכל זאת. גם הדירה הייתה די גדולה, אז הנהגנו נוהג שבלילה היא הייתה... והיו שניים מאיתנו יוצאים, בדרך כלל אותם האנשים, החברה הזו של ההלה וטולג'יק, גם כן אחת הבודדים שהיה איתנו, רופא שיניים. והם היו מחפשים את החיתולים, מנקים את הבית, מבשלים לה, וכולם התפעלו עד כמה שהיא בעלת בית טובה, לבד לגמרי עושה את הכל. הגמדים באים בלילה. ובזמן שהחור היה פתוח, הרשו לנו לילדים, היה זמן קצוף לעמוד בתוך החור עם הראש למעלה.
וזה היה כמובן, וזה היה הזמן שאנחנו יכולנו לנשום אוויר והתחלפנו בזה. וכשאניה הזו קצת גדלה כבר לקראת הסוף, אז היא נורא אהבה תינוקת שזוחלת, תינוקת בת 9 חודשים, 10 חודשים, נורא אהבה את החור הזה שמשם יוצא ראש של ילד, למרות שזה היה לילה והיא הייתה אמורה לישון, אבל היא לא תמיד ישנה. אז יום אחד, באמצע היום, סלאבה נכנסת איתה למטבח על הידיים, אבל היום היו סוגרים את החור, אנחנו היינו מלמטה שמים את הברזל שאי אפשר היה לפתוח, והיא הייתה שמה על זה לינולאום כזה, PVC, כמו שהיום חתיכה, שזה היה מסתיר, הייתה גם שמה פלפל מסביב, כי אמרו שאם יבואו עם כלבי גישוש, אז הפלפל יבלבל אותה. ויום אחד אניה עשתה על החור, רצתה את הילדים שיבואו, לא. מאז היא יותר לא ראתה שם הילד, היא הלאה המשיכה שאנחנו ננשום אוויר, אבל היא לא נתנה לאניה יותר בשעות שהחור היה פתוח להיכנס למטבח. אניה עוד לא ידעה ללכת. אלה פחות או יותר החיים. היו מקרים שחששתם שתתגלו? היו אנשים שחשדו שאתם שם? היה אפילו הגסטפוביץ פעם ראה איזה חלון, היה שם חלון לא מהמרתף, מין פתח כזה של איפה שהם היו, הקבוצה השנייה, זה היה גם כן מין, זה לא היה ממש מרתף, זה היה מין שתוך הבנייה נוצר מין חלל ריק, אבל הוא היה עם בטון והיה שם חלון קטנצ'יק. ואת החלון הזה הגסטפוביץ הזה פעם ראה, והוא אמר לאיז'יק, תראה, פה אפילו יכולים להסתתר, יכול להיות שפה מסתתרים יהודים. טוב, איז'יק מאוד החביר, ככה סיפרו, אבל זה עבר בשלום, ובאותו הלילה הוא אמר לנו להרים אדמה מאחורי החלון הזה, שאם אפילו יפרצו את החלון, שלא שיראו אדמה ולא שום דבר אחר. את זוכרת שיחות ביניכם? שיחות? כן, על מה, חוץ מלספר סיפורים, דיברתם גם על העתיד, מה יכול לקרות, מה... בטח, ראשית הייתה לי, אמא שלי, כמו שאני אופטימית, ככה אמא שלי הייתה פסימית. זה היה טבע עד הסוף. היא מתה בגיל כמעט 90 פה בבית הזה, תמיד הכל היה רע, הכל יהיה רע. ואצלי תמיד הכל היה טוב, אז אנחנו התערבנו על אוטו. אני אמרתי שאנחנו נעבור את המלחמה בחיים, והיא אמרה שלא. ובאמת כשאנחנו קנינו את האוטו החדש, לא היא קנתה אותו, אבל היא נתנה השתתפות, היא אמרה, הנה, זאת ההתערבות שלנו מהמרתף. ואני הייתי משוכנעת שאנחנו נעבור את זה בחיים. עד כדי כך, אבא שלי המשיך אותי ללמד עברית במרתף. היה לנו ספר לימוד מאוד ידוע, חום כזה, אני ראיתי אותו פה בארץ גם כן, שכחתי עכשיו איך שקוראים לו, שממנו היו לומדים עברית. ובו גם כן הייתה התקווה. כל הבתים של התקווה, אני חושבת 4 או 5 בתים, לא 4 בתים ועוד לא עבדה תקוותנו, היו חוזרים על זה תמיד. ואבא שלי סיפר לי שהרצל באחד הקונגרסים אמר, שמי שידע את התקווה בעל פה יקבל צרטיפיקט בלי תור. אני למדתי את כל התקווה בעל פה, והיו שנים שידעתי את כל הבתים של התקווה בעל פה. היום כבר שכחתי. וממש תוכניות לאחרי המלחמה. אני הרבה מאוד חלמתי על מה שיהיה אחרי המלחמה. היה שם למשל זוג שמאות היו רבים ביניהם, זוג צעיר,
טוב, זה לא פלא בתנאים האלה שאנשים רבו, אבל הוא זרק לפעם, את תתגרשי ממני אחרי המלחמה, את אומרת? הרי את אפילו לא יודעת להרוויח לעצמך פרוסת לחם לבד. ואז אני נשבעתי שלי יהיה מקצוע. לי אף גבר לא יגיד. אני באמת כמעט כל החיים עובדת ומרוויחה את לחמי. זה הדברים האלה ככה שנשארו. אני גם ניהלתי יומן. בהתחלה, כשרק ירדנו, הייתה לי מחברת אדומה כזו, שניהלתי יומן. רק אני שמה בנאמנות גדולה מאוד, רשמתי לאן ברחו בני דודיי וכל החברים וכל האנשים שעזבו על איזה שמות ערים. מאוד תיעדתי את זה כמו שצריך. עד שיום אחד תפסו לי את זה, ואמרו, מילא יתפסו אותנו, אבל צריך את כל אלה גם כן לתפוס כשיתפסו אותנו, ושרפו לי את היומן. איכשהו עבר הזמן, אני לא יודעת. זה בפרספקטיבה מהיום, זה נראה לי שזה גם כן די מהר, אבל בטח כל יום נמשך ונמשך. הכסף הספיק עד הסוף? טוב, היו אנשים שעוד יצאו עם כסף, וזה מה שהציל גם אותנו. אני חוזרת ומדגישה, לא איזידור וורושיינסקי ולא ירוסלבה, כמו שקוראים לסלבה וורושיינסקה, לקחו גרוש מהכסף הזה בשביל זה שהם הסתירו 39 יהודים. אמרו לנו ביד ושם שהם אנשים פרטיים, בתור אנשים פרטיים, לא מוסד, לא כנסייה או מנזר או משהו כזה, הסתירו הכי הרבה יהודים במקום אחד, במקום מצומצם, ודאגו להם לאוכל ודאגו להם למעשה לכל הצרכים. היה לנו גם רדיו. אנחנו ידענו את כל מה שמתרחש, שמענו את ה-BBC, והסימן בשביל לפתוח את החור של המרתף היה... זה היה האות של ה-BBC בזמן המלחמה. ואני עד היום זוכרת בדיוק איך שה-BBC היה מתחיל את החדשות שלו בפולנית. אני אנסה לתרגם. כאן ה-BBC, אנחנו מעבירים ידיעות, אנחנו נותנים חדשות, טובות או רעות, אבל תמיד אמיתיות. כאלה כמו שמוסר רק רדיו חופשי. תקשיבו לידיעות שלנו ותפזרו אותם, תספרו אותם לאחרים. Podajemy wiadomości dobre czy złe, lecz zawsze prawdziwe. זהו. זה מה ככה נמשכו שם החיים עד 4 לאוגוסט, שהקטיושות ירו פעם אחת, והגרמנים ברחו מדרוהביץ' ונכנסו הרוסים. נכנס הכוח הראשוני, איז'יק הודיע לנו שנכנסו, מההתחלה הוא אמר לנו לא לצאת עד שהחזית לא תתרחק קצת, כי הרי עוד יכולים להיות תחלופות בחזית. איך הייתה הרגשה אחרי כל כך הרבה זמן לגלות, לשמוע שאולי השחרור שלכם בפתח? לא יודעת, אנחנו האמנו שאנחנו נעבור את המלחמה. ואנחנו, מה זה, לוקחים חיים כאלה על עצמך אם את לא באיזשהו מקום משוכנעת שתבריא את זה? זה היה די מובן מאליו. חוץ מזה ידענו שמתקדמים הרוסים, הם באים. מה? חוץ מאמא שלך, אני אומרת. חוץ מאמא שלי שהיא לא האמינה טוב, אבל ידענו שהרוסים מתקדמים, שהם כבר כבשו את זה וכבשו את זה, הם כבר בלמברג, הם מתקרבים אלינו. זה היה די צפוי. אז עוד קצת נשארו כולם, ואחר כך כולם יצאו, רק אותי השאירו במרתף, כי איז'יק פחד שלא יאנסו אותי. כי באו הכוחות החזית הרוסיים בהתחלה, היו לגמרי לא נחמדים. אבל בסופו של דבר יצאתי, גם אני מהמרתף,
ומה שאני זוכר, אנחנו אז גרנו עם משפחת ווישינסקי ביחד באותה דירה. בדירה שלהם הם נתנו לנו חדר. ואני זוכרת שאיז'יק אמר לי אחרי יום, נו, למה את עדיין לוחשת? מותר לך כבר לדבר כמו בן אדם. תדברי בקול רם. היה לי קשה מאוד לעבור מהלחישה לדיבור רגיל. זה היה הדבר שבאמת, אני זוכרת את הקושי הזה, והיה לי קשה מאוד לעשות הפצ'יק. כי תמיד עשינו הפצ'יק שסתמנו את האף שלא ישמעו, וזה היה לי נורא קשה שוב ללמוד לעשות את זה. איך היה המפגש עם החוץ, עם הנשים בחוץ? היה מאוד קשה. היה מאוד קשה בכלל. ראשית ראינו שהמונים אינם, בודדים נשארו. לא ידענו מי חי מי לא חי. מלחמת הקיום הייתה מאוד קשה, לא היה מה לאכול. היה צריך להתחיל לארגן אוכל. אני התנפחתי, לי התנפחו הברכיים בצורה כזו, מים נכנסו לי לברכיים, לא, בקושי יכולתי ללכת. אחרי כל כך הרבה זמן של ישיבה, של לא הליכה, אז הכל נותנת אותה. לא יודעת, היינו מאוד עסוקים ביום יום. לא היו הללויה גדול. אמא שלי היה לה פרונקל מאוד גדול פה, שהייתה צריכה להתנתח. תקף הכניסו אותה לבית חולים וניתחו אותה, וניתחה אותה איזו רופאה רוסיה, סנדלר ולא רופאה. היה לה עד סוף ימיה פה צלקת עצומה מהניתוח הזה של הפרונקל. איך התייחסו הרוסים? מה זאת אומרת? איך הם נכנסו והמשיכו. זמן קצר אחרי, מקודם הגיעו חיילי החזית שהם המשיכו הלאה, אחר כך הגיע ה-NKVD. כשה-NKVD הגיע, אחד הדברים הראשונים שהם עשו היה שהם עצרו את איז'יק. הם עצרו את איז'יק בטענה שמי שהסתיר כל כך הרבה יהודים גם יכול לעבוד נגדם. וזה עלה בהרבה מאמצים של כל היהודים שלו בשביל לשחרר אותו. היה לנו מזל שאחד הרופאים נעשה מנהל בית החולים, והוא פעל מהר מאוד שחררו אותו. אבל זה לאיז'יק נתן מכה רצינית מאוד, באמונה שלו בבני אדם. היו עוד מקרים בדרוביץ שאנשים עזרו? כן, חברה של סלאבה גם כן הסתירה. יהודים לא כמות כזו, אבל גם כן כמות, אני חושבת, 10 איש או משהו כזה. ובכלל בדרוביץ' ניצלו יחסית הרבה אנשים. יחסית לעיירות אחרות, אני חושבת שדיברו על זה ש10% מיהדות דרוביץ' ניצלה. גם בגלל זה שהיערות היו קרובים, אפשר היה לברוח ליערות, הרבה מאוד עברו בפרטיזנים. וטוב, אני בדיוק לא יודעת. אני יודעת שאחרי, הרוסים הגיעו באוגוסט, ובאמת להגיד לזכותם, בספטמבר פתחו בית ספר. התחלנו ללכת לבית ספר. לבית ספר אוקראיני אמנם, אבל פתחו את הבית ספר האדום, קראו לו, זה היה בניין אדום, צ'רבונה-שקורה, וכמובן לפי המתכונת שלהם, עד יסטולטקה, 10 שנות לימוד. אני אז נכנסתי לכיתה שביעית, והסתבר שבכל כיתה היה מקסימום יהודי אחד. זה מה שנשאר. אבל התחלנו ללמוד ורצו שאנחנו... מעניין אותך גם כן שאני אמשיך את התקופה הזו אחרי ששוחררנו. התחלנו ממש ללמוד והתחילו לשכנע אותנו שניכנס לפיוניירים ולקומסומולים וזה. איכשהו אני התחמקתי מזה, אני אז עדיין לא כתבתי בשבת. אמנם הלכתי בשבת לבית ספר, אבל לא כתבתי, והוסבר לי שאי אפשר לקבל אותי לקומסומול אם אני לא כותבת בשבת.
ההפסד של הקומסומול. אולי חשבו להישאר בדרוביץ? מי, ההורים שלי? לא, אבא שלי רק חיפש הזדמנות לצאת משם. לא חשוב לאן, רק לצאת. אבל בהתחלה לא היה, עוד הייתה מלחמה, אני מדברת על 44. כן. אז בלודג' עוד הגטו היה קיים, בעלי עוד היה באוגוסט 44, הוא עוד היה עם כל המשפחה ביחד בגטו בלודג'. ואנחנו היינו כבר משוחררים. אז הם התחילו עם הפרופגנדה הקומוניסטית, שהיא עליי לא כל כך פעלה, כי אני גודלתי בבית מאוד ליברלי, עם הערכה מאוד גדולה לדמוקרטיה. וזה אני זוכרת שבאחד משיעורי ההיסטוריה, המורה שהיא בעצמה הייתה ראש קומסומול או משהו כזה, הסבירה מאוד בפרוטרוט עד כמה שרוסיה מנצחת במלחמה את הגרמנים, ועוד פעם רוסיה ועוד פעם רוסיה. אז אני הרמתי אצבע ואמרתי, כן, אבל עם הנשק האמריקאי והאנגלי. זאת כנראה גם כן אחת הסיבות שלא הכניסו אותי לקומסומול. אבל כשהיו בחירות לוועד התלמידים, אמרו לנו מקודם שיבחרו את התלמידים הטובים. זה כמו שאמרתי מקודם, היה בית ספר אוקראיני, כבר עם כל האוקראינים מהסביבה, שזה לא הייתה האינטליגנציה הכי גבוהה. בקיצור, כשהתאספנו פעם ראשונה בחדר המורים, כל ועד הכיתות, כל ראשי ועדי כיתות, וזה, היינו כולנו יהודים. ואז המורה להיסטוריה, שהיא הייתה אחראית על החינוך הקומוניסטי שלנו, אמרה, תראו, זה באמת מאוד יפה שאתם מעריכים ככה עם שסבל כל כך הרבה מידי הפשיסטים, אבל בכל זאת צריך קצת איזון בעניין הזה, ובאיזושהי צורה זה יסתדר. אני כבר לא זוכרת איך. נגמרה המלחמה. הגיעה שנת 55 ונגמרה המלחמה. לא, 55, ב-45, סליחה, כן. 45, ואני זוכרת שהתעוררתי שיורים ברחובות. הרוסים, מרוב שמחה, התחילו לירות ברחובות. ובאמת זאת הייתה שמחה ללא גבול, שמחה שאני זוכרת אותה, שניצחנו את הגרמנים ימח שמם, ושבאמת החיים הם יהיו אחרים. ידעתם מה קרה עם המשפחה של אבא שלך ביוגוסלביה? לא, אז עוד לא. אז עוד לא. זה אבא נודע לו רק הרבה יותר מאוחר. לא היו דרכי דואר מסודרים ודברים כאלה. והקיום היה מאוד קשה. תביני, החיי יום יום, להשיג את הפרוסת לחם הביתה הייתה מאוד קשה. ואז יום אחד בבית ספר החליטו שהתלמידים הטובים ילכו עכשיו לפנימייה באיזה קולחוז ללמוד לנהוג בטרקטורים. וגם אותי רשמו לזה. ואני באה הביתה עם הסיפור הזה, וזה היה אמור להיות קצת מחוץ לדרוביץ' די רחוק, הפנימייה הזו, ואבא שלי שומע את זה ועולה על טורים ואומר, את לא. טוב, אז זה כבר היה אחרי המלחמה, ואז כבר התחילו הפולנים שהיו באוקראינה המערבית, רצו מאוד להגיע לפולין. למשל סלאבה פולניה, היא לא אוקראינית. והורשו אנשים לרשם לחזור לפולניה. ואבא שלי פרומט הלך בתור פולני לרשם לחזור לפולניה. אבא ואמא.
ואז אני הודעתי בבית ספר שאני לא יכולה לדאבוני ללכת לפנימייה הזו, שאנחנו חוזרים לפולניה, ואז הזמינו אותנו ל-NKVD. ואבא הלך איתי, והיה לנו מזל שפגשנו שם יהודי. זה שישב מעבר לשולחן היה יהודי. ראשית אבא היה יכול לדבר איתו, דיבר איתו יידיש. ואני הייתי די בצד, ואבא הסביר לו שעברנו את כל המלחמה, ואנחנו רוצים להישאר ביחד. והוא רוצה לחזור לפולין, כי הוא רוצה לחזור למקום איפה שהוא היה לפני המלחמה, אולי הוא יוכל להציל משהו. הסביר לו את כל העניין, והוא בכל אופן, תראה, תחיה פה, אתה איש חופשי, מה תיסע לקפיטליסטים, שוב תהיה יהודי מלוכלך וזה. אבל בסוף כנראה אבא שכנע אותו, כי אני זוכרת, הוא אמר ברוסית, נו טוב, אנחנו נבנה את האוקראינה המערבית גם בלעדיכם. ויצאנו, ובאמת הצטרפנו לטרנספורט הבא שנסע לפולניה. מה קרה עם סלאבה ואיזידור? סלאבה ואיזיק נסעו טרנספורט לפנינו. שבוע לפנינו, והם באמת הגיעו לגלייביץ, לגלוויצה, ואנחנו הגענו לבויטן, כי זה מילאו עם האנשים האלה את השטחים שפונו על ידי הגרמנים, מה שהיה פעם שייך לגרמניה. ואנחנו נסענו בתוך קרונות של חיות, קרונות בהמות, ונסענו המון זמן, נסענו כמה ימים ולילות. והגענו לבויטן. בבויטן היה לנו מזל שבן דודי היה בבויטן. הבן דוד הזה, הצעיר, שהיינו גרים איתו יחד בבית, הוא היה בבויטן ונודע לו שמגיע טרנספורט מדרוהוביץ', הוא היה בדרוהוביץ', הוא תקף אחרי השחרור חזר לראות האם ההורים חיים. ורצו לגייס אותו לצבא הרוסי ואז הוא ברח. ואנחנו היינו בקשר איתו עם בויטן, וידענו שהוא ישנו שם, והוא בא לקחת אותנו ולא היו שם, הוא הצליח לתרגן, והיו לו 2 דירות שם. הוא מסר לנו דירה וקיבלנו דירה מאוד מפוארת של איזה גרמני. היו שם קורסאות כאלה מאור כולו. היה שם חדר, ein Herrenzimmer, חדר לגברים ממש. טוב, בבויטן היינו כמה חודשים. סלאבה הייתה בגלייביץ, זה לא רחוק, אפשר היה עם חשמלית להגיע. ביקרתי לעתים קרובות, השתדלתי לעתים קרובות לישון שמה, למרות שהיא לא כל כך התלהבה כי היה לה דירה קטנה, אבל אני נורא אהבתי אותה ואנחנו היינו ביחסים טובים. ואבא שלי רק חיפש הזדמנות לחזור לגרמניה. שהוא קיווה שמגרמניה הוא יוכל להמשיך לעולם החופשי. פולין לא הייתה תחנה בשבילו, ובאמת לפני החגים, זאת אומרת המלחמה נגמרה במאי. אנחנו הגענו לבויטן, אני מניחה שזה היה ביוני, יולי, משהו כזה. ביולי בטח, כי עוד היה בית ספר. ועזבנו את בויטן לפני החגים. זאת אומרת בספטמבר בערך. ועברנו את הגבול לגרמניה. איך עברתם את הגבול? בצורה בלתי לגלית. נסענו עם רכבת עד לגבול. לא היה לנו כבר הרבה דברים. היה לנו, הרכוש שהיה לנו, זה היה תרמיל-גף עם שפק. שזה הייתה הוולוטה שנסעה איתנו, זה אבא התכונן למכור בגרמניה, ועם זה להתחיל חיים חדשים. אנחנו נעצור כאן.
הגבול, מה שהיה הגענו לכם? לגבול, ובגבול לנו לילה אחד ככה, ואבא שלי איכשהו הצליח, היה שם גם כן שרצו לנו לגנוב את ה... כבר עלינו על איזה רכבת שעברה לגרמניה, ואני לא יודעת, אני תמיד אומרת אבא שלי בהחלט לא היה גיבור. אבא שלי היה נמוך, הרבה יותר נמוך ממני, והיה יהודי. יהודי, לא מובן המילה, לא ספורטאי ולא זה. אבל ישבנו כבר ברכבת שהייתה אמורה להעביר אותנו את הגבול, ומישהו תפס את התרמילגף הזה עם השפק, וברח איתו איזה רוסי. ואבא אחריו, כמו אריה, ואמא אחריו, ואני נשארתי בתוך הרכבת. עם יתר הדברים, עוד היו לנו שם כמה דברים. ואבא תמיד סיפר בתור אחד הניסים, שהוא הצליח לקבל את התרמיל גף חזרה מהרוסי, הרוסי הזה באיזשהו שלב זרק אותו, ואבא לקח אותו חזרה והם הספיקו לחזור לרכבת ונסענו יחד. אבל זה כבר היה אחרי שעברנו את הגבול. את הגבול עברנו בתוך קטר של רכבת. אבא שלי נתן למוביל קטר 1/4 ליטר וודקה שהיה לו בבקבוק, והוא הרשה לנו לשלושתנו להיות בתוך הקטר, ואנחנו עברנו את הגבול בתוך זה. ואחר כך עלינו על הרכבת הזו שגנבו לנו את השפק, אבל עם הרכבת הזו הגענו לברלין. והגענו לתוך זה שם היה איזה מחנה פליטים, איפה שכל הפליטים הגיעו. איך נראתה ברלין? ברלין הייתה הרוסה לגמרי. טוב, אני גם, בטח לא לאן שהגענו, ברלין היא מאוד מאוד גדולה. אני רק הכרתי את האזור מסביב לבית שלי, איפה שהדודות שלי היו גרים, איפה שהיה בית ספר. אני הכרתי טוב את מזרח ברלין. אני הרגשתי בזה כשהייתי מוזמנת על ידי עיריית ברלין ושיכנו אותי בקורפורסטנדם. אני הייתי פעם הראשונה בחיים שלי בקורפורסטנדם. אני לא הכרתי את מערב ברלין בכלל. ושם הגענו לאיזה מחנה פליטים של כולם, של נוצרים, של גרמנים שחזרו. ותקף הרגשנו שזה בכלל לא מקומנו. והשארנו שם את אמא עם כל הדברים, ואבא ואני נסענו, אני כבר לא זוכרת איך, למרכז ברלין והלכנו לקהילה היהודית. ובקהילה היהודית הכירו את אבא שלי תקף, היה מישהו שהכיר אותו. ואותם משרדים שהיו עוד כן, כן, זה היה באורניינבורג השטרסה, במקום איפה שגם היום הם נמצאים, במזרח ברלין. ושם אמרו לנו שיש בריקשטרסה היה בית כנסת גדול, וליד הבית כנסת ישנו בית ספר. ובתוך הבית ספר הזה הפכו למחנה לפליטים. ושם יהיה לנו מקום, וגם תקף סיפרו לאבא שלי שבת של חבר שלו, האחות של הבובי הזה שסיפרתי מקודם, לולו פרנקל, אבא שלה היה חזן בבית הכנסת שלנו, בהדרות הגסה, ושהיא שמה הפקידה. אז כבר באנו כאילו הביתה. היא נורא התרגשה. מאז שהיא נולדה היא הייתה אהובה מאוד על אבא שלי. עד שאני נולדתי היא בכלל הייתה התינוקת הכי נחמדה והכי טובה שקיימת. ואז הייתה התרגשות מאוד מאוד גדולה, היא עברה את המלחמה בברלין גופה, ברחובותיה של ברלין, התגלגלה ברחובות. היא עברה דברים איומים, אבל נשארה בחיים. והיא חיה עד היום, ביקרנו אצלה לא מזמן בפלורידה.
נרשמנו שם בריקשטרסה, נסענו חזרה, הבאנו את אמא, והתחילו החיים בברלין. בתוך הריקשטרסה, ששם באולמות גדולים היו גברים ונשים ביחד, היו מיטות. ואני אז שמעתי, אחרי זמן, אני מאוד לא הרגשתי טוב בברלין. אני הייתי אחרי שנה חינוך קומוניסטי, אנטי-פשיסטי, חזק מאוד. אני לא דיברתי גרמנית ברחוב. אני רציתי רק לצאת משם. לא להיות שם אפילו רגע. אלה הם השונאים, אלה הם כולם רוצחים, אני לא רוצה להיות שם. ושמעתי שמתארגן טרנספורט ארצה, השיגו צרטיפיקט ל50 ילדים ניצולים מברלין. בברלין נשאר בית יתומים באיראנשה שטרסה, זה היו יתומים של חצאי יהודים, שצד אחד של ההורים היה יהודי, ואת אלה חשבו למעשה לעלות ארצה. אבל שם היו רק 20 וכמה ילדים, התחילו לחפש השלמה בשביל להשלים את הצרטיפיקט, בקושי אספו 42 ילד. ואז כבר לא הקפידו כל כך על הגיל, מקודם זאת היו צריכים להיות רק ילדים, אחר כך החליטו שגם נערים מותר. אני אז הייתי בת 15, 16, כן, ו-45, כן, 16. אבל גם בעלי בן 40 הגיע יחד עם הוא היה בן 20 אז, הוא יליד 26. וגם הוא נרשם לאותו הטרנספורט, במקרה אנחנו עוד לא הכרנו, שם הכרנו. וכשבאתי, אבי בשום אופן לא הסכים שאני אסע, לא נפרד ממני, אבל אני עם הטיעון הזה שלא הייתי עוברת את כל זה, אם הוא היה מרשה לי לפני המלחמה לעלות עם עליית ילדים, שכנעתי את אמי, הלכתי לבד לרשם בקהילה, וכששאלו אותי אם אבא מרשה שיקרתי ואמרתי שכן, והתכוננתי לטרנספורט. ונסענו, עזבנו את ברלין, היינו 40 וכמה ילדים בכל הגילאים, זה היה מגיל חצי שנה עד גיל 20. וליוו אותנו שתי נשים יותר מבוגרות, האימא של החצי שנה הזה, ועוד אישה אחת שהייתה לה אחיינית שהצילה אותה ממנזר בפולניה, וגם היא הצטרפה אלינו. הם היו כביכול המטפלות של הילדים האלה. ונסענו מקודם במשאיות, מטמפלהוף עד לפרנקפורט המיין, אני חושבת, ושם עלינו לילה ועלינו על רכבות. אני לא יודעת מי שארגן את זה, אבל זה היה מאורגן. ובדרך, כשעברנו את הגבול לצרפת, הצרפתים קיבלו אותנו עם תזמורות בכל התחנות, והביאו לנו שוקולדים, והביאו לנו סרדינים, והביאו לנו כל מיני כאלה דברים שלא ראינו אותם כבר שנים, רק שכחו להביא לנו לחם, לא היה לנו מה לאכול את הסרדינים האלה. והגענו לפריז. בפריז שיכנו אותנו בבית יתומים נוצרי, אבל רק ללילה או 2 או 3 לילות היינו שמה. אפילו השתדלו והראו לנו את פריז. הלכו איתנו והראו לנו את פריז, והיינו אמורים אוטוטוט להגיע ארצה. איכשהו האוטוטוט הזה לקח 4 חודשים. על הצרטיפיקט הזה כנראה עלו אנשים אחרים בינתיים, אותנו שיכנו, העבירו אותנו מפריז לקאי על יד אברeux.
זאת הייתה איזו אחוזה עם וילה גדולה שמישהו הוריש לעליית נוער, ושם... זה היה במסגרת עליית הנוער. זה היה הכל במסגרת עליית נוער. וטיבלה בנו עוזה, מישהי מעוזה. ושם אנחנו עברנו את ראש השנה שם, אני זוכרת זאת אומרת ראש השנה האזרחית. חגגנו את זה בגדול, ראש השנה הראשון אחרי השחרור, 46. ואז התחלנו לעשות סקנדלים של למה לא מעלים אותנו. הרי בינינו היו גם כן, הייתה קבוצה די גדולה מ-16 עד 20. ואלה, מה זאת אומרת? אנחנו רוצים להמשיך, זה לא להיות במחנה, לא להיות במעבר, אמנם בתנאים מאוד טובים. והתארגנו ונסעו, איזה מישהו נסע לפריז, לפלסטינה אמט, ולעלות. טוב, אספו אותנו מעברה והעבירו אותנו למרסיי. קירבו אותנו. במרסיי גם כן שיכנו אותנו מקודם בבית יתומים נוצרי, ששם היה סקנדל, כי אנחנו בינתיים כבר היינו קבוצה מאוד מגובשת, בנים ובנות ביחד, וזה שם היה מאוד דתי ורק בנות, ולקחו את הבנים והעבירו אותם למקום אחר. בפריז היו אז שתי הכשרות שטיפלו בנו, שהם כביכול היו המדריכים שלנו, לא כביכול, הם ממש היו האחראים עלינו, גם לגבי פלסטינה אמט, ואנחנו היינו שם עוד חודשיים. אנחנו התחלנו לעלות ארצה באמצע פברואר אחרי הרבה סקנדלים. אבל אז כבר היינו כל כך מגובשים, היה כל אחת מהגדולים מהקבוצה הזו בין 16 ל-20 הייתה אחראית על קבוצה של קטנים. וזה דפק 100%. אנחנו טיפלנו בהם ואנחנו דאגנו שאף אחד לא הלך לאיבוד. ואנחנו מגיעים לאונייה שצריכה לעלות אותנו ארצה, זאת הייתה אונייה בשם קיירו, וקראו לה, ולא גדולה, 180 איש נדמה לי בסך הכל היו באונייה, ורוצים לעלות אותנו, ואיתנו המדריכים שלנו, שהם החליטו שהם רוצים לעלות איתנו. בקיצור, אנחנו הצלחנו לעלות 15 בלתי לגליים עם ה-40 ילד שהיינו. איך עשינו את זה? אנחנו די הרבה זמן היינו אמורים לחכות עד שיעלו אותנו על האונייה. אז אמרנו לקטנים שיגידו שצריך פיפי. ועלינו תמיד קבוצה של כמה למעלה, וחלק הסתתר בתוך האונייה, וירדו הרבה פחות. בצורה כזו שכשאחר כך התחילו להקריא את השמות, עלו הבלתי לגליים במקומנו, תפסו את העניין הזה באונייה, בלב הים, פשוט נעלם המון אוכל. אנחנו היינו לוקחים מהשולחנות אוכל בשבילם. ואז תפסו אותם אחת, הרב החובל אמר שלא אכפת שום דבר, הוא רוצה תשלום עבורם. תשלום עבור הנסיעה. וכשהתקרא, היו שם גם כן על האונייה סתם אנשים, חוץ מהקבוצה שלנו, וכשהגענו, התקרבנו לארץ, בעלי הנוכחי, שהוא היה ראש הקבוצה, הוא היה מבוגר בינינו, פנה אל התיירים שהיו באונייה, יהודים אמריקאים, של אף אחד לא ירד מהאונייה עד שהבלתי לגליים לא יורידו. אנחנו רק פחדנו שיחזירו אותם חזרה לצרפת. האמריקאים לא הסכימו. אבל 42 ילד, כאיש אחד, לא ירדו מהאונייה עד שלא יורידו את האנגלים גם לא הרבו להתווכח, והסוכנות תקף אמרה לרב החובל שמשלמים לו כסף לא היה בעיה, לא כסף הייתה הבעיה, והעבירו אותם לעתלית, הם היו שבועיים בעתלית ושחררו אותם
הם בארץ איתנו. לאן אתם וככה עברתם? הגענו ארצה. אותנו קיבלו בחיפה עם תפוזים ועם לחמניות עם גבינה צהובה. מאוד יפה. סליחה שאני מדברת הרבה על אוכל, אבל אנחנו עוד היינו מאוד רעבים. אחרי כל הזמן בצרפת גם כן לא היה יותר מדי מה לאכול. והגענו, על הכרמל הייתה וילה של דוקטור מאייר, שהוא הוריש גם כן לעליית נוער, ובתוך הווילה הזו עשו מין מחנה קליטה כזה, מקום מאוד יפה. ושם עמד שולחן עם כל טוב. אני הרי הייתי מתכתבת עם ההורים, ואימא שלי שמרה את כל המכתבים, והיא הביאה אותם ארצה אחר כך, ובמכתב הראשון מהארץ היה כתוב שאכלתי באותו הערב 42 סנדוויצ'ים. ואז, אבל אנחנו היינו קבוצה שאי אפשר היה להעביר אותה בצורה מסודרת לעליית נוער, כי היו כל מיני גילאים. את הקטנים לקחו לכל מיני בתי ילדים, ואותנו חילקו אז זה גם כן היה שחלק מאיתנו, בעלי למשל ידע בדיוק לאן שהוא הולך. ברגע שעלינו על האונייה נודע לו שאחיו בארץ, אחיו התאום בארץ. הוא ידע שהוא חי, אבל הוא לא ידע איפה, ורק כשעלינו על האונייה נודע לו שהוא בארץ במגדיל. אז לא היה על מה לדבר, הוא הולך למגדיל, במגדיל לא היה מקום, הוא הצליח בקושי את החבר הכי טוב שלו לקחת איתו, ואת היתר מאיתנו חילקו לכל מיני מוסדות. השאלה הראשונה הייתה, האם אנחנו דתיים מהבית, האם הדליקו נרות בבית וכך הלאה. לי הייתה פה בארץ, ארצה הצליחה להגיע כל הענף המשפחתי מווינה. אח ואחות של אמא שלי, עם המשפחות שלהם. האחות הייתה גרה בירושלים, ואני משום מה הייתי משוכנעת אחרי ידעתי שהם יודעים שאני מגיעה ארצה, כי אמא כתבה להם, ותיארתי לי שהם פחות או יותר יודעים גם מתי, כי אנחנו היינו קבוצת הילדים הראשונה שהגיעה בצורה כזו מברלין. וחיכיתי שיבואו לקחת אותי, דודה, מישהו יגיע. אף אחד לא היה, אבל דודתי הספיקה להגיד בסוכנות, בעליית הנוער, שאני אקבל חינוך דתי. זה היא הספיקה לעשות. האחות הכי גדולה של אמא שלי. טוב, אני בשום אופן לא הסכמתי, אמרתי שאני לא דתייה ואני לא מוכנה ללכת למקום דתי, ושלחו אותי למולדת. מושב שיתופי מולדת, שהוא באמת הפך לבית השני שלי עד היום הזה. ואני בכלל חושבת שאני נולדתי מחדש ברגע שרגלי דרכה פה בארץ. אני מהרגע הראשון הרגשתי פה בבית, אולי באמת הודות למולדת, זה מושב שיתופי שכל אחד מאיתנו הייתה שם משפחה. איך קיבלו אתכם? קיבלו אותנו מאוד יפה. אנחנו כבר היינו השלמה, הייתה שם עליית נוער כבר, הייתה שם כבר קבוצה של 18 ילד, ואנחנו באנו 4, 2 בנות ו2 בנים. ועשו לנו מסיבה גדולה באותו הערב שהגענו, ורקדו, ומאוד השתדלו לקבל אותנו יפה. לי יש בכלל זיכרונות מאוד טובים מהקליטה. אולי בגלל זה שזה מושב יקי. זה רק יקים. והם ראו בזה ייעוד, בקליטה של העליית נוער. החברה שלי ואני היינו 2 היקיות היחידות שהגיעו למושב הזה, כל היתר היו מקרפטן רוש ומהונגריה ומפולניה, מכל מיני ארצות. אבל אנחנו ידענו טוב גרמנית. אני עם המשפחה שלי בהתחלה דיברתי רק גרמנית. לא היה בכלל בעיה. ועד שאחרי 3 חודשים, המורה שלי נתן לי מנה שאני לא לומדת עברית בכלל.
אז באתי הביתה לארוחת צהריים. אנחנו גרנו ביחד, הנוער גר ביחד בבתי נוער ואכלנו אצל משפחות. אז באתי לצהריים הביתה, אמרתי, אתם יודעים שאתם אשמים בזה שאני לא יודעת עברית? אז הם אומרים, מה? נו בטח, אנחנו בבית מדברים רק גרמנית. טוב, מהרגע הזה דיברו שם רק עברית, והם ביניהם היו רגילים לדבר גרמנית, אבל הם איתי, עד היום הזה, יש לי שם עוד אימא, אנחנו בטלפון מדברות עברית. אנחנו רגילות מה שמם של בני הזוג האלה? וולף, משפחת וולף, עזרא זכרונו לברכה, ואילזה תבדל לחיים ארוכים. אני שם מצאתי בית, במלוא מובן המילה. עזרא היה אחרי שיתוק ילדים מאוד קשה, ואילזה עשתה לו את כל הטיפול בבית. אבל הם קיבלו אותי כמו בת שלהם. היה להם בן 4, שהוא היום אחי. ולשמחתי יש להגיד שהקשרים נמשכים, הילדים שלי עם הילדים שלהם, ועכשיו הקטנים כבר נוסעים לשם לבד, ומבקרים הנכדים שלי, והם באים לפה, משפחה אחת. טוב, כך הגענו ארצה. ואיך זאת חודש הקשר עם מי שיהיה בעלך? הוא היה במגדיל ואני הייתי במולדת, ולא התראינו. פעם אחת נפגשנו כשאני הייתי בחופש בתל אביב, במקרה נפגש. לא, במקרה, אני שמעתי שהוא גר בבני ברק, הוא עזב את עליית נוער מאוד מוקדם, ואני באתי לבקר אצלו. אבל אחר כך שוב נותק הקשר, ואנחנו ביום של ההצבעה באו"ם, ב-29 לנובמבר, אנחנו גמרנו את עליית הנוער. אני אומנם רק הגעתי ב1 למרץ לעליית הנוער, ולא השלמתי את השנתיים, אבל הקבוצה הבסיסית הגיעה למולדת בנובמבר, והיינו צריכים ב1 לדצמבר לרדת לגבע, להכשרה המגויסת. המסיבה הגדולה שלנו לסיום הנוער נגמרה במועדון אצלנו, ושם שמענו את ההצבעה על המדינה היהודית. חבר'ה נשברו אז. חבר'ה שעברו את המחנות ריכוז, ממש נשברו, תהיה לנו מדינה, אנחנו אף פעם כבר לא נהיה תלויים באף אחד אחר. זה משהו שקשה לתאר את זה במילים. ליום למחרת ירדנו לגבע, ואנחנו חגגנו את ההצבעה הזו לאו"ם כמה ימים. פעם במולדת ופעם בגבע, ואחר כך היה בכפר יחזקאל עוד פעם מסיבה, אז נסענו גם לכפר יחזקאל. וככה התגייסנו לפלמ"ח. הצטרפנו לפלוגה ג' של גדוד ראשון פלמ"ח, קיבלנו את ההכשרה הבסיסית ואת האימונים הראשוניים בגבע. אחרי זה העבירו אותנו לכדורי, לשמירה על הבית ספר. לעזור בשמירה, הי"בניקים לבד שמרו, אבל הם לא היו מספיק. וזה היה בסביבה מאוד עוינת, התבור אז היה מאוד עוין. ומשם כבר התאחדנו עם הגדוד. בערב פסח, קצת לפני ערב פסח, 48, סליחה. 48, עוד הבריטים היו. אז 47 זה צריך להיות, לא? זה 48, פסח 48. התאחדנו עם הגדוד בג'וארה. שם כמובן המשכנו באימונים. את ערב פסח חגגנו בעין השופט. עשו לנו סדר גדול, והתחיל גשם לרדת באמצע. כולנו תפסנו את הצלחות ורצנו לחדר האוכל, כי עשו את זה בחוץ. קהל כזה, 1,000 איש של הגדוד. וטוב, משם התחילה מלחמת השחרור.
מה שמעת מהורייך בתקופה הזאת? עם הוריי בארץ הייתי כבר בקשר בכתבים מאוד הדוק. החור בקשר עם ההורים היה בזמן שאני הייתי בצרפת, והם נשארו בברלין. אחר כך הם עברו לאזור האמריקאי לצאלצהיים, מברלין, ולי לא היה קשר, ואבא שלי באמת מאוד בא בטענות לאמא, הנה, את רואה, הצלנו את הילדה, והיא הלכה לנו לאיבוד. אבל זה היה די הרבה אשמתי, בכלל לא עלה על דעתי שאפשר לכתוב מכתב. עד שיום אחד המדריכים שלי, כבר כשהיינו במרסיי, אמר לי, תגידי לי, לך יש הרי הורים, למה את לא מתיישבת וכותבת? נשלח מכתב, יגיע. וזה באמת היה המכתב הראשון שהם קיבלו אחרי שהם חודשיים לא שמעו ממני. כן. אבל מאז היה לנו קשר מכתבים סדיר. נו טוב, ממולדת ברור שכתבתי באופן סדיר, כל שבוע מכתב, כל שבוע הגיע מכתב חזרה, והתכתבנו. אני רק שכחתי לספר להם שהתגייסתי לצבא. המכתבים המשיכו להגיע למולדת וללכת ממולדת. את הדור הצעיר, להם נודע שאני בצבא כשהם עלו ארצה. איך הם הסתדרו? איפה, פה בארץ? לא, בצד האמריקאי של ברלין. הם היו במחנה פליטים, שזה היה די ארגון מסודר. אמא עבדה בתור ספרנית, אבא היה שופט בבית המשפט הפנימי שלהם, וחיו. דווקא יצרו מגע עם כל המשפחה, האחות הזאת. הילדים, הבן שהיה פה בארץ התגייס לנייבי, תקף בתחילת המלחמה, ואחר כך עם הנייבי הגיע גם לגרמניה. הוא נסע לקחת את הסבתא שלו מהמחנה גם כן, לא חשוב. בכל אופן, אמא שמה נפגשה די עם כל האחיינים שלה, ולאבא גם נודע שמה מה שקרה למשפחה, שכמעט כל המשפחה נהרגה. נשאר למעשה רק אחיו הגדול, שהוא הצליח לברוח לשוויץ, עם בת אחת, והוא נפטר בשוויצריה אחר כך, הוא היה איש מבוגר כבר. ואנחנו... וכאן התחילה מלחמת השחרור. וכאן התחילה מלחמת השחרור, אנחנו התקדמנו עם הגדוד הראשון, היינו מג'וארה נסענו בשיירה מאוד מרשימה, מאוד ארוכה. זה היה אחד המבצעים היפים שאני זוכרת של מלחמת השחרור. לקחו אותנו מג'וארה והמון כלי רכב התחילו לעלות לגליל, למבצע מטאטא. ואנחנו חיכינו למטה על יד, בטבריה דרך אגב עמדו משני צדי הדרך אנשים יהודים חרדים ובירכו אותנו ואמרו לנו בזכות הלוחמה שלכם והתפילות שלנו אנחנו השתחררנו. כי אז בדיוק טבריה השתחררה. וחיכינו עד שיחשיך והתחלנו לעלות את הסרפנטינות שעולים טבריה לאיילת השחר בחושך. וזה היו המון מכוניות, אמנם קטנות, פרייבטים וזה, אבל האורות האלה בלילה עשו רושם כאילו שם עולה מי יודע איזה כוח. והגענו עד למחנה פילון, מחנה ראש פינה, ושם התמקמנו. והחבר'ה יצאו לפעולות לניקוי הגליל, ובליל הכרזת המדינה, לא, ואנחנו אז עוד ממש בנות לחמו יחד עם בנים. עד שיגאל אלון הוציא את ההוראה שהוא לא מרשה יותר לנשים להשתתף, כי תתארו לכם מה שיקרה
אם נשים ייפלו בשבי. אבל זה עלה לו בדיבורים רבים, הוא עבר מגדוד לגדוד והסביר את העניין. ואנחנו שם, והיה אז העניין, המלחמה על נבי יהושע, שעברה כמה פעמים ידיים, והבנים שלנו היו על יד מלכיה, והתבצרו בשדה על יד מלכיה, ואנחנו הבאנו להם את האספקה. זה היו שבילים כאלה שעלו שם למעלה, שאפילו לפרדות היה קשה ללכת. אבל כל לילה יצא ממחנה פילון, שיירה, לרוב בנות, אבל גם בנים, והביאו את האספקה שם למעלה ללוחמים. הלכו חבר'ה... לעצור, כן. כשעלינו למעלה בדרך, באחת הלילות, העבירו מפה ואוזן את ההודעה שבן גוריון הכריז בתל אביב על מדינת היהודים. ותאמיני לי, אף אחד לא חשב אז שנזכה ל50 שנות המדינה. טוב, מלחמת השחרור נגמרה. אני השתחררתי, אני חושבת, במרץ 49. הלכנו כהשלמה לרמות נפתלי, שזה גם היה מושב שיתופי, שסבל הרבה מאוד אבדות, וההכשרה שלי הייתה מיועדת להשלים אותם. משמה יצאתי לעזרת הורים, הוריי בינתיים הגיעו ארצה, והיו במרכז עלייה. שער עלייה. מה? בשער עלייה? לא, הם היו בפרדס חנה, ואחר כך עברו על ידי פרוטקציה גדולה לתל אביב. היה על יד שוק לוינסקי, היה גם כן מרכז קליטה, ושם הם גרו, וכשהם קיבלו את הדירה הראשונה שלהם בתל גיבורים של חולון, דירה בת חדר עם מטבח ונוחיות, בלי חשמל, אני יצאתי לעזרת הורים. הוריי היו זקנים, כבר כשעלו ארצה, למרות שאחר כך עוד הצליחו שניהם לעבוד פה, אבל זה לא היה פשוט. ואני באתי והייתי המרוויחה של המשפחה, עבדתי אצל ארדי. ואז גם נפגשתי חזרה עם בעלי לעתיד, כי אני הייתי מאוד רגילה לחיי חברה כל השנים האלה, ופתאום מצאתי את עצמי בעיר, בלי אף אחד. חיפשתי ומצאתי את הקשר, והתחלנו לצאת, וזה איכשהו מחזיק מעמד עד היום. איך קוראים לו? מיכאל ויגודני, ואיתו יש לנו 2 ילדים מאוד מוצלחים, את הבת מרים, אם ל3 נכדים מוצלחים מאוד, גל, אדווה ומעיין, והבן שלמה, שהוא כרגע בארצות הברית, עם 2 נכדים קטנים, אורי ותמר. מה עשית במשך השנים? עבדתי את רוב הזמן, רק כשהילדים היו קטנים. יש הפרש גדול בגיל בין הילדים, 8 שנים, אז גם בין הילדים הספקתי לעבוד. עבדתי, כפי שסיפרתי מקודם, בתור פועלת בארדי, אחר כך בבית חרושת לוופלות לשקדיות. בינתיים למדתי הנהלת חשבונות, וקיבלתי את העבודה הראשונה בתור מנהלת חשבונות בבית חרושת למרצפות הכרמל. משם עברתי, שם התחתנתי, ב-1950 התחתנו, ומשם עברתי לתעשייה הצבאית, עבדתי במדור הסחר,
עד להולדת ביתי ב-1954, ביתי נולדה, ולא עבדתי 6 שנים נדמה לי, ואחר כך שוב התחלתי לעבוד בבית חרושת לבדי ריפות אתון, שם נכנסתי להיריון עם בני, ונולד בני שלמה, ושוב הייתי 8 שנים בבית. לא, עם הבת רק הייתי 4 שנים בבית. ושוב הייתי 8 שנים בבית, ואחר כך התחלתי לעבוד בחגור, גם כן בתור פקידת שכר, ומשם עברתי ל-AL. זה נמאס לי לעבוד בהנהלת חשבונות, אז שם עברתי בתור אחראית על חדר הטלקס, ומשם לפני 18 שנה עברתי לסייטקס, איפה שהייתי מההתחלה אחראית על המזכירות המרכזית, על כל ענייני התקשורת. והיום אני עדיין עובדת שם, אני אחראית על הארכיון שלהם. זהו. הדסה, אני רוצה לחזור אל אותו זוג שבעצם הציל אותך ואת ההורים ועוד כמה וכמה יהודים. בשלב מסוים סיפרת סלווה, סלווה, סליחה. היא כתבה לעיתון פולני וסיפרה על מה שקרה במלחמה. כן. מה הביא אותה לכתוב, אחרי שהרבה שנים היא לא דיברה על זה? היא שנים לא דיברה על זה. הביא אותה לידי זה לכתוב שכולם מאשימים את הפולנים באנטישמיות. והיא פעם רצתה להראות שהיו גם אחרים. ואז היא נתנה, עד אז אפילו הילדים שלה לא ידעו מה שהיא עשתה. היא מתרצת את זה בזה שהיא לא רצתה שיעריכו אותה בשביל זה מה שהיא עשתה, אלא בשביל הבן אדם שהיא. היא אישה מאוד מאוד אינטליגנטית, מאוד גם עבדה, למדה בשנים אחרי המלחמה כבר. והיא אז נתנה את הרעיון ושלחה לי את המאמר. לקראת פעם הראשונה שהיא באה ארצה, אני פתאום שמתי לב שהילדים שלי לא כל כך יודעים על מה שמדובר. אני אף פעם לא סיפרתי הרבה. ואז לקחתי ותרגמתי את המאמר הזה, שהוא באמת נותן את כל התיאור מהצד שלה על הזמן הזה, ומי שרוצה קורא את זה. אנחנו לא נוכל להביא את כל הדברים, אבל אולי רק את הסוף, אם תוכלי להקריא? כן. בסוף סלווה מסיימת את המאמר בזה. החזקתי מעמד 22 חודש. נשברתי רק אחרי השחרור, כשנגמר המתח הנוראי. לאף אחד לא יכולתי לספר, לא לאמי ולא לאחותי, רק אנחנו ידענו. והרי הדמיון מראה לנו תמונות. התגלות היא מוות בטוח. לא הייתה כל ברירה אחרת. בדרוביץ' בכיכר במרכז העיר תלו את האנשים שעזרו ליהודים. את מורתי הרגו מכיוון שבזמן אקציה הסתירה 2 ילדים יהודים בגינתה. מיד לאחר השחרור חליתי, קיבלתי התקפת עצבים, מכל דבר פחדתי, מכל רעש קטן. אבל כעבור כמה שבועות יצאתי מזה. למה עשיתי את זה? לא יודעת לענות. זה היה ענייני הפרטי. כשאני יודעת שלמישהו עושים עוול, אני יוצאת מכליי. לא הצלתי יהודים, הצלתי אנשים. התביישתי בזה שמסמנים אותם, שהם צריכים לענות את הטלאי. התביישתי עבור אלה שהוציאו את החוקים הללו. אולי זו הייתה דרך התנהגות
החיים שלי. לא תכננו את זה. עשינו זאת כי אנשים אז נזקקו לזה. מתי חודש הקשר איתה ועם איזידור? הקשר למעשה לא נפסק עד מלחמת ששת הימים. אנחנו היינו מתכתבים, אמא שלי, וגם אני הייתי כותבת, אבל לרוב אמא שלי ניהלה את הקשר, וגם כן ברגע שיכלה התחילה לשלוח כספים, קצת לתמוך בה שיהיו לה חיים יותר קלים. להן, אז איז'יקה היה חי. לקראת מלחמת ששת הימים ביוני היו אמורים לעשות לה את טקס הענקת אות חסידי אומות העולם, אבל זה התקלקל בכלל בחוץ המלחמה, ואז נותק הקשר לכמה זמן. אחרי כמה שנים שוב חודש קשר מכתבים, ובאחד המכתבים אחת מאיתנו שכתבה לה שהייתה פה בארץ, כתבה שמאוד הייתה רוצה לראות אותה. ואז סלאבה ענתה לו, אין בעיה, תשלחי לי כרטיס, אני אבוא. וככה היא באה פעם הראשונה, ועשו לה עוד פעם את הטקס קבלת האות ביד ושם. ומאז היא כבר הייתה 12 פעם פה, מכירה את הארץ לרוחבה ולאורכה. אני מקווה שבסתיו היא שוב תגיע. יש לך קשר עם אנשים אחרים שהיו איתכם במרתף? רק יש סלאבה פה. אנחנו לחגים מצלצלים להגיד חג שמח, אם זה בטבעון, עם סטלה שהיא בתל אביב מדי פעם, אבל ממש קשר נוצר רק בזמן הביקורים של סלאבה, שאז היא עוברת מאחת לשנייה ואנחנו גם נפגשים. לא שאנחנו לא רוצים לפגש, פשוט אחד גר בטבעון ואנחנו לא כל כך באותו החוג. הדסה, את עברת את המלחמה בצורה מאוד מסוימת. את חושבת שזה השפיע על איך שאת רואה היום דברים, על השקפת העולם שלך, על גידול הילדים במשך השנים? מה זה עשה לך? טוב, ברור שנשאר משקע מזה. עד כמה שאני השתדלתי להתגבר, אני מאוד השתדלתי לשכוח. אבל באיזשהו מקום נשאר מזה משהו. אני עד היום לא זורקת אוכל. אין דבר כזה. ומאוד הייתי כועסת אם ראיתי פעם ילד זורק משהו. את הילדים מאוד השתדלתי שהם לא ידעו שום דבר, שהם לא יגדלו עם אמרתי לפני זה שרק לקראת בואה של סלאבה למעשה התחלתי לספר. ואצל ביתי הרגשתי בזה כשהיא כבר הייתה די גדולה, הייתה אולי בת 7, 8. היינו בתיאטרון, באיזו הצגה של שולם הלחם, הזכירו את המילה פוגרום, והיא שאלה אותי, אמא, מה זה פוגרום? ואז התחלתי להרגיש שאני פה מפספסת משהו. אבל היום אני חושבת שהם יודעים הרבה. גם עקב זה שאנחנו יותר מספרים, וגם עקב זה מה שזה עשה לי, זה עשה לי שהמדינה הזו היא מאוד מאוד יקרה לה. שאם היה לנו את המדינה הזו אז, לא היינו עוברים את זה. יש משהו שהיית רוצה לומר לאנשים שלא עברו את המלחמה ולא התנסו בכאלה התנסויות? שידעו להעריך איזה אוצר יש להם עם העצמאות הזו, שלא יזלזלו בזה. זה משהו שהוא מאוד מאוד יקר, ואולי רק אנחנו, ניצולי השואה, יודעים עד כמה שהוא יקר. ואני לא יודעת אם אפשר את זה בכלל להעביר, את התחושה הזו. אני מאוד מאוד מודה לך. אין בת מה. התמונה היא של פנים בית הכנסת שלנו, של האלטה שול בהיידרויטגאסה בברלין, שנבנתה ב-1720, אני רואה פה.
זאת תעודת בית הספר, מהבית ספר שלי, מהמדשן-פולקסשule der jüdischen Gemeinde בברלין. זאת תעודת יושר של אמא שלי שקיבלה מהמשטרה בברלין בשביל שתוכל לעזוב את גרמניה. זה הפספורט הפולני של אמא שלי. פה קוראים לו צלב. זה כרטיס ברישום התושבים של אבא שלי, הנדל צלק, פה קוראים לו. זה הקיצור לבצלאל. זה אישור עבודה של אבא, של הארבעציודן, הנדל צלק. זאת תעודה מאחרי המלחמה, כשחזרנו לברלין, שמוכיחה שאבא הוא אופפר דס פשיזמוס, קורבן של הפשיזם. זאת תמונה של אמא שלי מהתחלת המאה, סופיה הקטנה. זאת תמונה של שלי עם אבא ואמא מברלין, לפני ששלחו את אבא. זאת תמונה מתעודת הזהות שלי בזמן הגרמנים, של המלדקרטה שלי. המלדקרטה אין לי, אבל התמונה נשארה לי. זה הבית שמתחתיו היה המרתף בשושקוויצ'ה 9 בדרוהוביץ'. זה פנים המרתף, כמו שזה נראה היום, זה מישהי הייתה שמה וצילמה את הפנים של המרתף שבו הסתתרנו. זאת תמונתה של סלאבה עם הבת הקטנה שלה, אני חושבת שאניה אז הייתה בת שנה, בערך. זאת תמונה של לפני הבית כנסת בריקשטרסה, שבצד השני של החצר גרנו אחרי שחזרנו בברלין, ושם הכרתי את בעלי, והצטלמנו לפני שנה כשביקרנו שם לזכר הימים ההם. זאת תמונה של ט"ו בשבט, של שתילת העצים, במולדת כבר, בעליית הנוער, עם המדריכים שלנו ועם החברים. זה גם כן בעליית הנוער, במולדת. גם זאת תמונה שלי ממולדת בעבודה בלול. זאת תעודת הפלמ"ח שלי, אישור על ששירתתי בחטיבת יפתח, הגדוד הראשון. זאת אני במדי הפלמ"ח ב-48. זאת תמונת החתונה שלי עם בעלי מיכאל ויגודני. זאת תמונה משפחתית בין האחרונות. משמאל לימין עומדים בעלי מיכאל, אני, ביתי מירה, בעלה שלמה, ויושבים משמאל לימין
בתה מעיין, אחת התאומות, אורי, הנכד הקטן, פנינה, אשת בני, עם התינוקת תמר על הידיים, בני שלמה ונכדי הבכור גל. מצלמת השנייה של התאומות, אדווה שלא רואים אותה. זאת אותה תמונה באותו הסדר, רק עכשיו מצלמת בתי מירה, ואדווה עומדת על יד האבא שלה, השנייה בצד ימין. זה נכדי הבכור גל. זאת נכדתי במעיין. וזאת נכדתי אדווה. זה נכדי אורי ויגודני. וזאת נכדתי תמר. זה בני שלמה, שהוא כרגע בשליחות החברה שלו בארצות הברית. ומה זה? מה? אז זאת תמונה שפרסמו בעיתון עליו, על המוצר שהוא פיתח. זה שולחן המשפחה, במסיבה בסייטקס שחגגו לי 60. כבר כמה שנים, ליתר הדיוק 36 שנים, אני מעתיקה חומר, ספרים, לברייל, בשביל הספרייה המרכזית לעיוורים בנתניה, וזה אות הנשיא למתנדב שקיבלתי עבור העבודה הזו. זאת סלאבה, על יד העץ שלה ביד ושם. כל פעם שהיא פה, אנחנו נוסעים לבדוק בכמה הוא גדל וכמה הוא כבר יותר גבוה ממנה. זה המאמר, צילום המאמר של סלאבה לעיתון. כתוב פה עניין פרטי של גברת סלאבה. וזה מכתב שהגיע היום, עוד לא פתחתי אותו, מפולניה מסלאבה. זה בעלי, מיכאל, וזאת ביתי, הבכורה, מרים. מירה. סליחה. כן, אנחנו נשואים כבר 48 שנים, ומההתחלה כשהתחתנו הייתה לנו בעיה רצינית מאוד. אנחנו שני טיפוסים לגמרי שונים. איזה סרט אנחנו נראה, ותמיד הלכנו שבוע אחד לסרט שאני רציתי, ושבוע אחד של סרט שהדסה רצתה. על ידי זה שאנחנו עד כדי כך שונים, יש לנו תמיד על מה לספר ומה לדבר, ואף פעם לא משעמם לנו. ועוד היום, אחרי כל כך הרבה שנים נישואים, אני חושב שאם היו מורידים אותנו במדבר לחודש ימים, גם כן לא היה משעמם לנו. יש לנו תמיד דברים משותפים ומעניינים, ואנחנו חיים טוב ומאוד מרוצים. מה שיש לי לומר על הוריי, על שניהם ועל אמא, שלא גידלו אותנו בתור ילדים של ניצולי שואה, אני לא חושבת שיש לנו איזשהו משקע או איזשהו סימן שאנחנו ילדי שואה, מה שאני רואה אצל חברים שלי לפעמים, וזה לזכותם, כי מה שהם עברו ואיך שהם ניצלו, הם גיבורים שהצליחו לגדל משפחה נורמלית ולהעביר לנו את הסיפור כזוועה שאסור לשכוח אותה אף פעם, להעביר את זה לדורות הבאים כמה שאפשר, שזה לא יהיה סתם היה פעם, שידעו כמה חשוב שתהיה לנו פה באמת מדינה ושחשוב לשמור עליה ולא לזלזל. תודה רבה.